מזמינים את הקהילה, בעצם את התושבים, לשקם, לעזור לנו בשיקום השטחים. שיקום אקולוגי, אנחנו בעצם באים ומחזירים מינים שהיו ונעלמו ונכחדו מהאזורים הפתוחים באזור תל אביב. חלק מסדרה של אירועים שבהם אנחנו מזמינים את הקהילה גם להכיר את האתרים, להנגיש אותם. ממש נוגעים בפקעות, זורים את פרחי הבר, וככה אנחנו מחברים אותם לטבע המקומי. להטמין פקעות בחורף, לראות את הפריחה באביב ולאסוף את הזרעים בקיץ. ואנחנו יוצרים להם את החיבוריות הזאת לאתר לאורך כל עונות השנה. לראות את הקהל הגדול שמגיע, האמת שזה די מדהים. השיתוף והחשיפה של האתרים, שאנשים גרים מתחת אתר ולא מכירים אותו. אני מאוד שמחה על הפעילות הזאת, מאוד נהנינו לבוא השבת. אנחנו נהנים מהכל, גם מפעילות של טבע, גם הסברים, גם דברים שהם צריכים ליצור. עירייה משנה לשנה יותר מברכת את הירוק. אני חושב שזה פשוט נפלא לראות כל כך הרבה משפחות מסתובבות פה ביום שבת בבוקר ונהנים מטבע בתוך העיר. שמחה של הילדים, עם ההורים, להטמין את הפקעות, לעבוד בידיים. שתלנו שתילים באדמה, צבעונים ובצל. הילדים שלי מאוד נהנו, הם מאוד אוהבים להיות בטבע, וזה יותר כיף להם להגיע למקום כזה, להשתולל ולרוץ. כל הפעילות שלנו ברשות לאיכות הסביבה מפורסמת באתר העירוני, ויש פייסבוק, תל אביב-יפו הירוקה. כל הזמן מפרסמים שם על הפעילות, ומאוד מנסים להגיע לכלל התושבים, ומוזמנים כולם.